אז היום שלוש סיבות למה אסור לך להיות בזיזות. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, עוזר לאנשים לחזור לציר הכוח ומשם לנהל את המערכות יחסים שהן צריכות ורוצות. אם אתם אוהבות את הסרטונים שלי, תעשו לייק, תשתפו, פעולה קטנה לכם, פעולה חשובה לי. אני מזכיר לכם על הקורס שלי, רק 285 שקלים, 40 סרטונים שאין בשום מקום אחר, ויקחו אתכם לציר הכוח שלכם באמת. אז למה אסור לך להיות ביזיזות? קודם כל, אני לא נגד יזיזות. אם שתי הדדים מרוצים כל כך וכיף להם, וזה מה שמתאים לשני הצדדים, אז אני לא נגד, אבל זה לא בדיוק ככה. סיבה ראשונה שאסור לך להיות ביזיזות, זה כי מישהו בדרך כלל משקר. רוב הפעמים זו את, אבל גם יכול להיות הוא. גם ראיתי מקרים כאלה, מישהו משקר, מישהו רוצה יותר, ומוכן להסתפק במועט. הוא מסתפק בנזיד העדשים, במקום לקבל את המלוכה. זה מה שקורה, מישהו משקר, ומישהו משקר בעיקר לעצמו. הוא מוכן להסתפק במשהו שלא מתאים לו, והוא כל הזמן בעצם, בפנים יש תלונה, בפנים יש חוסר מרוצות, בפנים יש כעס, בפנים יש משהו פסיב אגרסיב, כי בעצם מישהו רוצה משהו אחר ומקבל רק משהו חלקי. מישהו רוצה להרגיש שאוהבים אותו ומרגיש שרק חושקים בו לפעמים. מישהו רוצה להרגיש שרוצים אותו באופן קבוע ורואה שרוצים אותו רק לתקופות זמן קצרות. בקיצור, יש מישהו שמשקר לעצמו, ואם זה את, אז זה עוד יותר גרוע. ושנמצא במקום שבעצם הוא כל הזמן בשאיפה שזה ישתנה וזה יהפוך למשהו אחר, אבל זה לא הופך, כי זה יזיזות, היא לא הופכת בדרך כלל למשהו אחר. ואז סתם יושבת שם עם התקווה הזאת ועם הקבע. אז זה הסיבה הראשונה. סיבה השנייה, את חוסמת את עצמך מלהיות פתוחה למישהו האמיתי שיבוא, מישהו שבאמת רוצה אותך, שבאמת מתאים לך. את חוסמת את עצמך כי את נמצאת במקום שאת באזור הנוחות שלך, נעים לך, נעים, זה לא כיף, אבל כאילו עסוקה באור, בטח אם את מאוהבת, אבל גם אם את לא מאוהבת, צריכה את מסופקים, את יושבת שם, נוח לך, ואת לא פתוחה לשום דבר, לא יוצאת לדייטים, לא עושה שום דבר, וגם אם את יוצאת, את לא באמת שם, כי יש לך מישהו, ואת קשורה אליו, ואת לא באמת שם, כשאתה לא בחוץ, כשאתה לא עודר, אתה לא עודר, אז אתה לא עושה מה שצריך. אתה לא באמת מתאמץ, אתה לא מוכן להסתכן רגשית, למה לך? יש את היזיז, אז הוא יבוא ביום חמישי, ואללה, הכל בסדר. אז זה לא מה שרצינו, אבל לא נורא, ואיכשהו. אז יש איזה משהו שאת לא פתוחה לחיים. זה סוגר אותך, זה נועל אותך בתוך מערכת שזה לא מה שאת באמת רוצה. אם זה לא מה שאת באמת רוצה, את נעולה שם. לכאורה את פתוחה, למעשה את לא רואה שום דבר אחר, ואת תקועה שם. דבר שלישי, לא, את לא מתמודדת עם מה שצריכה להתמודד. כשאתה באמת אאוטר, אז יש ימים שאת בודדה מאוד, ואין עם מי להיות, ויש ימים שקשה לך, אבל אז את עושה מאמץ, את הולכת לבר, את יוצאת עם חברה, את פותחת את הטינדר, גם אם את לא אוהבת את הטינדר, למרות שממליץ לנשים להיות שם, באפליקציות, אני חושב שזה גן עדן לנשים, אם את יודעת להתנהל נכון, את מיליון פניות, כל גבר היה מתחלף איתך. אז, בעצם מה שקורה, זה את בורחת מלהתמודד עם החיים עצמם. יש לך משהו נוח, אז למה לצאת כשיום חמישי יבוא היזיז, יהיה נחמד, נעשה משהו, קצת סק, קצת סק, קצת נראה טלוויזיה, יהיה נחמד, נאכל משהו. אוקיי, אז יש לי מישהו פעם בשבועיים, אז אני לא צריכה עכשיו לצאת לעולם המנוכר הזה, לגברים האלה שרוצים מהקצת, לא משנה שגם הוא רוצה, רק ממסה, לגברים האלה, לקשיים האלה, לקבל דחייה, לדחות אנשים, אני לא צריך להתמודד, אבל זאת ההתמודדות עם החיים. אז בעצם אני לא מתמודדת עם הפצעים שלי באמת. שמתי פלסטר, והפלסטר הזה הוא לא באמת פותר. אני לא יושבת עם המקום שלי, אני לא לומדת להיות באמת לבד עם עצמי, אני לא לומדת להיות עם הכאבים שצריכים להיות בהם החיים, עם התסכולים שצריכים להיות. יש לי פלסטר וכאילו לא קורה כלום, אבל זה לא כאילו כלום, זה מתחת, כל הזמן מדמם. אז אם את מאוד מאוד מתקשה לצאת מיזיזות, או מאיזה מערכת חשים רעילה, או שלא טובה לך, ואת לא יודעת איך לעשות את העבודה הזאת, אז אני עושה את העבודה הזאת עם הרבה מאוד נשים, בואי תצרי איתי קשר, נעשה את העבודה הזאת ביחד. שוב, אני מזמין אתכם בחום, גם לקורס שלי, באמת 40 סרטונים שיקחו אתם לציר הכוח, אבל באמת יש פה את הטלפון שיצרי איתי את הקשר, ונעשה את העבודה הזאת. אני לקחתי הרבה נשים עם מערכות יחסים שלא טובות להם, ויצאו לחופשי, עזרתי להם לגלות את הכוח שלהם, לחזור לצר כוח ולמצוא מערכות יחסים שמתאימות להם. חוץ מזה, תמיד נכון לזכור שהרגע הזה הוא המקום לנוח בו, הוא כיף, יש מזג אוויר מדהים, הכל בסדר בשנייה הזאת, ואני לא מתעסק בעבר, לא בעתיד, שותה את כוס התה שלי, הכל נחמד, ואת מהממת, שיהיה לך יום מקסים.